התבקשתי לבוא ולסרטט קווים להצלחתה של חברה מההיסטוריה של קלטורה. נדרשתי בשביל זה לחזור אחורה ולהיזכר איך התחלנו. למעשה החברה הייתה אתר לשיתוף פעולה ביצירת וידאו, וכמו כל סטארט-אפ התחלנו עם הרבה רוח, כמו שתראו פה. יצירה משותפת. אני לא יודע מה זה, אנשים האמינו שאחרי מספר שנים מהרוח הזה יגיעו גם צלצולים. Together with Kaltura, organizations all around the world are leveraging the power of video, positioning themselves best for the video experience era. From webcasting and lecture capture to corporate tubes and video portals to the world's most innovative and advanced over-the-top TV solutions. Kaltura is powering video experiences across the globe, now and into the future. What a difference a few years make. אז השאלה איך הגענו מנפיחות למחזור מנופח ונפוח. היום קלטורה היא מנהלת תשתיות וידאו לרוב החברות המובילות בעולם בתחום המדיה, כמו דיסני, ABC, HBO, וורנר, פארמאונט. נותנת כלים לחברות טלקומוניקציה הגדולות בעולם, כמו וודאפון, חברת הכבלים הגדולה בגרמניה, KDG, והגדולה בספרד, דונו. נותנת פתרונות לחברות הקורפרט הגדולות בעולם, אינטל, SAP, אקסנצ'ר, אורקל, בנק אוף אמריקה, AT&T, IBM, לבתי ספר הגדולים בעולם, הרווארד, ייל, MIT, סטנפורד, פרינסטון, מאות בתי ספר אחרים, ותשתיות לחברות קלאוד, כמו הקלאוד של IBM, 400 עובדים, 200 מתוכם כאן בישראל, עם גיוס של מעל 100 מיליון דולר עד היום. מה אפשר להקיש מזה? א', צוות הובלה שעדיין נמצא עם החברה עד היום, ארבעת המייסדים לרבות אנוכי, בחרנו אחד את השני לפני שבחרנו מה אנחנו עושים. הסתכלנו אחד לשני בעיניים, לא היה לנו מושג מה אנחנו הולכים לעשות, מה התחום, מה הנושא, אם ומתי נעשה מה, בחרנו אחד את השני. ובחרנו ארבעה כי רצינו שיהיה לנו כוח מספיק כדי לסחוב את המטוס הזה מספיק רחוק. ולא רק זה, אלא שכל מנוע ידע את מקומו, מי מספר אחד, מי שתיים, מי שלוש, מי ארבע, מי מתמקד במוצר, מי מתמקד בטכנולוגיה, מי יביא את הלקוחות. וזה חשוב מאוד ומחזיק את כולם עד היום. דובר הרבה על הנושא של ארצות הברית וישראל, ואנחנו לא התביישנו לבוא ולהגיד שאנחנו רוצים קרקע נטועה בשתי הארצות. שני פאונדרים שנמצאו כאן בישראל כדי להקים פה את ה-R&D הטוב בעולם, ושני פאונדרים שנמצאים בארצות הברית כדי לקשר את זה לעולם החיצון. ארץ הצבי קטנה, כאן אין את הלקוחות, הם נמצאים שם, צריך להכיר את הטמפרמנט, את המנטליות, את הניסיון. לא רק זה, וגם בחרנו בתוכנו פאונדרים שהיה להם ניסיון רב שנים עם ארצות הברית וגם עם ישראל. אני אשאל מדי פעם על קלטורה, האם זה מגיע מחלטורה? אני אומר, לא, זה לא מחלטורה. בחרנו ג'יבריש, מילה שדומה לקלצ'ר, ואף שפה בעולם. לכן לא היה לנו טעות ספלינג, אנחנו לא קלטורה עם שיח, הוא קלטורה עם קו, וזה גם בנוי אחרת, כי בדקנו 500 שפות, ובאף שפה זה לא המילה קלטורה, אבל היא מדברת על קלצ'ר. ולמה זה מאוד מאוד חשוב? כי כשהתחלנו את החברה לא שאלנו אותנו מה אנחנו רוצים לבנות, what we want to build or what we want to do. But what we want to be, מה אנחנו רוצים להיות, מה הנשמה שהפועמת שמאחורי הסיפור למעשה שלנו. יתרה מזאת, בחרנו את הלוגו שלנו, הצבעוני למעלה, לפני שבחרנו את תחום העשייה. לא ידענו אפילו שאנחנו נהיה בתחום הוידאו. לא היה לנו מושג. אמרנו, נקרא לזה קלטורה, כי אנחנו רוצים culture of collaboration, שיתוף פעולה, פלורליזם, חיבור, ולזה התחברנו ארבעתנו. ובחרנו את השמש להזכיר לנו את זה, שזה חיבור של הרבה מאוד גופים. רק לאחר מכן, ואחרי שטיבענו את הסטייטמנט, creating together, ישבנו ואמרנו, טוב, יש לנו רעיון, יש לנו לב פועם, מה נעשה איתו? ויצאנו כיוון. יתרה מזאת, קבענו שלושה ערכי יסוד של החברה שנשארו איתנו עד היום. שיתוף פעולה, גמישות ופתיחות. ושלושת אלה כתובים על משרדי החברה. אז אני אומר שוב, כשחברות צריכות להגיע, ודובר על זה קודם, הקונסיסטנטיות ומה משמרים לאורך השנים, שינינו כיוונים. ראיתם, התחלנו מנפיחות, גמרנו במקומות אחרים, אבל שימרנו את ערכי היסוד בהרבה מאוד דרכים. אחד הדברים שחשוב מאוד בתור יזם זה להגדיר לעצמו מהי ההצלחה. כי בין השאר, ואני במקרה הקמתי גם שתי חברות לפני כן, זה משתנה, זה מאוד מאוד דינמי. ואתה צריך להגיד לאן אני רוצה להגיע, אפילו כדי שכשתגיע לשם, תוכל ליהנות באמת ולא תגיד, אפשר עוד, אפשר עוד. לנו הגדרנו חברה שהיא שווה מיליארד דולר או 100 מיליון דולר מחירות. ולכן המשכנו, יכלנו לעצור בדרך ולא עצרנו. היינו צריכים לבחור רעיון, ולנו היה חשוב לבחור רעיון כדי להגיע לאותו חזון המיליארד, שהוא רעיון בינלאומי, גדול, משמעותי, שוק גדול, וספציפית איך למצוא משהו שיש לו עתיד, לחפש את הקרוס בין שני טרנדים גדולים לפחות.
אנחנו בהתחלה כשהקמנו את החברה דיברנו על ויקיפדיה מיץ יוטיוב, אתר שיתוף פעולה של שיתוף המונים ווידאו. אחרי זה שינינו כיוון, נשארנו עם וידאו שגדל מאוד מאוד, וקלאוד, אינפרסטרקצ'ר. חיפשנו את הטרנדים המאוד מאוד גדולים, והבנו שלא אספיק בטרנדים האלה לטפס יותר מהר מהתחרות, אלא צריך להיות שונים, תכליתית שונים, ולייצר מה שנקרא Sustainable Competitive Advantage, יתרון תחרותי מתמשך. לכן לקחנו אסטרטגיה שהיא אסטרטגיה של פלטפורמה עם API'ים וקוביות לגו, משהו שהבנו שלאורך זמן יפתח עוד ועוד ועוד פער על התחרות ולא יהיה רק יתרון ראשוני. אני קורא לזה גם אסטרטגיה תחומה ומגדל, וזה מתחבר לעוד נקודה. נקודת הרוחביות הפלטפורמית והאורכיות האפליקטיבית. היום כשבאים ומוכרים דברים, אנשים רוצים סולושנס, רוצים פתרונות, לא רוצים תשתיות. מצד שני, חברה שצריכה להגיע לשווי של מיליארד וצפונה, חייבת להיות תשתיתית באופייה ולא מאוד מאוד אפליקטיבית. יש חברות שמוסיפות את זה בהמשך הדרך, ויש חברות שמהתחלה אומרות, אנחנו רוצים להיות חברת גידול, חברה משמעותית, מתחילת הדרך נייצר פלטפורמה, ונייצר על גבי הפלטפורמה הזאת אפליקציה, וכך היה. חשוב מאוד איך שיוצאים לדרך לחפש את הכסף. יש הרבה מאוד חברות שמתחילות בטכנולוגיה ונשארות שם. מה הלקוחות רוצים? הקשבנו ללקוחות הראשונים, ולכן אגב שינינו דרכנו. חשוב גם להכניס הרבה מאוד כסף. אמרתי קודם שגייסנו מעל 100 מיליון דולר. חברות שרוצות להצליח מאוד, אגב, אם מזלם שפר להם, הם לא צריכים את הכסף הזה, אלה חברות אפילו יותר טובות, לא זכינו להיות בקבוצה ובקטגוריה הזאת, אבל מי שכן צריך, צריך לגייס ולגייס הרבה ולגייס כל הזמן. גיוס כספים זה לא משהו שמתחיל ונגמר כשאתה רוצה, אתה צריך להיות בקשר מתמיד, הרבה מאוד מהמשקיעים חוזרים אליך אחר כך, לאחר ששמעו ממך הרבה מאוד פעמים, אז זה דבר מאוד משמעותי. פה אני גם אומר, יש הרבה מאוד דיבורים על המשקיעים הגדולים, הסקויות והקליין הפרקנס של העולם, אנחנו במקרה לא לקחנו כספים אלה, אמר גם שהיו הצעות מגופים כאלה. אני אוהב בעסקים להיות שואל, ולא להיות זנב להריות, אלא גם לבחור בנושא הכסף, להיות ראש לשואלים. הווה אומר, ללכת לגופים שבהם אתה תהיה מלך. אתה נכנס לישיבת דירקטוריון ואומרים, כל הכבוד, שיחקת אותה, ולא, טוב, אתה מספר 10 אחרי חברות אחרות. אני אומר את זה גם לאנשים שמחפשים ומוצאים את הכספים במקום גם מקומות כאלו אחרים, לא להתבייש מזה, וזה מצוין. לקחת כסף ולשים בכיס. אחד מהדברים ששוחחו פה זה אנשים שעושים אקסיטים, בין השאר שיקולים פיננסיים. אנשים מתגאים בסיליקון וואלי על זה שהתחילו את העסק בגראז'. בישראל האקסיט זה שיהיה לך בכלל גראז'. אנחנו לא מגיעים מהמקומות שבהם בכלל אפשר להתחיל. אז אנשים מחכים לאקסיט, לא, תבואו למשקיעים כבר בסירן ובדירן ובזה, ותגידו, אנחנו צריכים קצת כסף כדי לרוץ קדימה, הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. דיברתי על היזמים. הקריטיות זה לדעת מתי להוסיף לצוות פילרס לארגון. נמצאת פה נעמה, הלוי ה-CFO של החברה, ויש פה עוד הנהלה הבחירה של הארגון. המעבר הזה בין פאונדריזם לעוד אנשים שמובילים את הארגון הוא לא קל, כי צריך גם לשמר את הפאונדרים, כי זה מאוד מאוד קריטי. זו נקודה מאוד משמעותית. בכלל דגש בצוות, אנחנו יודעים שבסוף הכל זה אנשים, אי אפשר להגיד מספיק. אמרתי שצריך לגייס כל הזמן, צריך לגייס עובדים כל הזמן. לא לבוא ולהגיד עכשיו יש לי תקציב. תמיד תמיד לחפש את הטלנט ולהביא אותו. בנקודה הזאת אני אדגיש גם את נושא הפוקוס על מידל מנג'מנט. כן, הייתי גם צריך להכניס קצת בשר, שיהיה יותר מעניין גם בדיון. אבל אני אגיד מעבר לזה, בסופו של דבר, ההצלחה של חברות לא היא רק בראש, ולא רק ברגליים, אלא באמצע ובעיקר באמצע. השדרה שלמעשה מוליכה את החברה, כמו שבכלל בעולמות הפיננס זה מעמד הביניים, גם בחברה, אצלנו דגש רב מאוד על איך empowering את middle management בכלל going קדימה. עכשיו, שני מילים על נושא תפעולי, ואז נסיים בכמה סליידים. האחד, זה יעדים ומדדים. אני במקרה יוצא חיל האוויר, ולכן כל נושא שתדריך, תחקיר וכו', הוא דבר שהוא מאוד משמעותי. בעיניי, יסוד להצלחה זה להגדיר כל הזמן מה אתה רוצה לעשות, ולבדוק את זה בצורה מאוד מאוד שקופה. אצלנו פעם ברבעון, כל המפקדי החברה, 400 איש, רואים את כל מספרי החברה, הצלחות כישלונות של כל אחת מהקבוצות, שום דבר לא מתועתה מתחת השטיח, ועל הכל יש גם הגדרות מאוד ברורות. זמן, נשמע מטומטם, ואולי זה חזרה לטירונות של ה-30 זוז. עמידה בזמנים קשור לאינטגריטי. זה מתחיל במתי מתחיל דיון ומתי נגמר דיון, וממשיך באם המוצרים יוצאים בזמן, ונגמר באם אתה מנפיק בזמן לבורסה. הסתכלות על דברים כאלו משמעותי. חיפוש האקספוננט. חברות שמצליחות, מצליחות כי הם משמרים 30, 40, 50, 60, 70 אחוז גידול, וזה נעשה קשה וקשה וקשה ככל שאתה מתקדם. אותו גידול ליניארי של עוד 10 מיליון דולר בשנה לא מספיק. לחשוב בעתיד, לא רק מה עכשיו מאוחר, אלא מה יגדול אקספוננציאלי. אצלנו, הפצה כמו חברות קלאוד, או עבודות כמו over the top וכו'. יש נקודה עדינה של מתי יוצאים לאינטרנשיונל, מתי יוצאים לעוד שווקים. כמה שיותר מהר, וגם אם זה מרגיש לא נוח, וגם אם זה מרגיש מוקדם, כי אם השוק שלך הוא לא שוק שהוא everywhere,
אתה בסוף לא תזכה להיות חברה מאוד מאוד גדולה, ולבסוף לרכוש חברות אחרונות. זה סימן לגדלות וסימן ליכולת, וגם זה משהו שהוא לא נוח בהתחלה. אתה מרגיש חברה קטנה, מי אני שרכוש חברה אחרת? הדבר הזה הוא תהליך שהוא מאוד מאוד מבגר ומכין אותך לעתיד. אני אסיים ואגיד כמובן, וזה כולם יודעים, יש לי חבר שדיבר על זה שבהתחלה כולם חושבים שזה את הדסטיניישן, היעד, ואחר כך הוא הבין שזה הדרך. בסוף הוא הבין שזה לא הדרך אפילו, זה אנשים שאתה לוקח איתך לדרך. אם תיקח את האנשים הנכונים הדרך, הדרך תהיה יפה וגם המקום יוכיח את עצמו. ודובר פה יובל על מזל. מזל אכן קריטי מאוד, אבל יש פה נקודה הרבה יותר משמעותית. לחזור ולגלגל את הקוביות. לא תמיד יוצא 6, בדרך כלל יוצא 1, 2, 5, 4. פשוט לגלגל אותם. בשבילי זו החברה השלישית שלי וכולנו הקמנו מספר חברות, לא כולם מגיעות לאותה רמת הצלחה, וזה לאו דווקא אומר כלום על הניסיון והמאמץ. העיקר לבוא ולזרוק את הקוביות שוב פעם. תודה רבה ויום טוב.